מה העניינים, כאן אלעד מסקסס, באנו לימה יפהפה בחוף בהרצליה, החלטנו לעשות דברים קצת שונה, וזה הטיפ שלנו אליכם. אתם חייבים לצאת מהמסגרת, לחשוב קצת שונה, לעשות דברים שעוד לא עשו, כי אחרת, איך תמשיכו ולמשוך אליכם אנשים? טוב, מספיק, אלעד. חבר'ה, אז ככה, מעכשיו אני הולכת להחליף את אלעד, אז תעקבו אחרינו בדף שלנו ותתעדכנו בסרטונים הכי הכי שווים. ביי בינתיים.